פעם היו אומרים מילה של גבר, זו מילה. היום יש גברים בלי מילה, זה לא גברים. מה קרה שם? נתתם שם מילה אחת לשנייה ולא עמדתם בה? מה קרה? היי בטח אומר לחברה שלה, את רואה, הבטחתי את האייפון, מי ייתן, השם ייקח לך את האייפון, אמן. לא נתת לי אותו, ייקח לך אותו, אמן. הנה, זה היה הוכחה שלה, אמן. הם יכולו להסביר, כאילו, ההבטחה של האייפון איזה מצווה הזאת, יא ביי. אומר אורחות צדיקים, כשהוא נודד להתענות או לתת צדקה או ללמוד תורה, הוא מתחרט זו מידה רעה. הוא היה אחרי שיעור תורה, מה אומר לעצמו אחרי שיעור תורה? זהו בי אמא שלי, מילה זה מילה. זהו, אחרי מה שהוא דיבר הרב, בואלה, בעשה לי הרב. שמע, זהו, בלי נדר, בלי נדר, כל דבר בלי נדר, בלי נדר. זהו, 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 יצחק, אין יותר, אל דבר, אני לא, זהו, בלי נדר. יום אחרי עובר, וזה, איפה אתה? אני שלוש שנות לך. אחרי 30 דקות הוא לא מגיע. הרי קדש ברוך הוא, תראה מה זה. אתמול אמרת שאתה משתנה. היום בערב הולכים לשיעור תורה. אני היום מגיע פה הרב, אני חייב לראות אותו, מה? אני מת עליו, אני בא לראות את השיעור. אבל יש ביתר, איזה ביתר? אני לא מעניין אותי, אני בא לראות את השיעור. פתאום שעה לפני, מה כפרה, התארגנת? אתה מוכן לאסוף אותך? שומע, אני בטדי! אני... אה, הקדוש ברוך הוא, אתה הבטחת שאתה בא לשיעור תורה, אתה מתחרט, לא, אתה משוגע. או שיש מידה יותר רע. מרוחות צדיקים. נודר, כשהוא נודר להתענות, אומר אני מחר עושה תענית. אני במנחה היום מקבל בתפילה ב-18, מקבל על עצמי שמחר אני בתענית. מה קרה? אמא שלי לא מרגישה טוב ואני רוצה להתענות למען, אז דבר גדול. כל המשבר את גופו ואת אהבתו, אומר הקדוש ברוך הוא, אני משבר את צרתו. אתה משבר את הגוף, את התאוות הגוף, אני משבר את הצרות שהיו לך. כי כל הצרות באות מהגוף הם אל כפרה עליך. הגוף הזה מביא רק צרות. ובסוף אוכלים אותו נחשים והקרבים, ומה לא, שתבח שמות תולעים. אומר, אתה אמרת אני מחר מתענה למען אמא? בבוקר קמת ראית בגט, והבגט חם, וליד הבגט יש קורסון, קטן, אבל חמים, יש עדים. אתה רואה את הקורסון, אתה נטרף! ועכשיו אשתך בשיא החוצפה אומרת לך, זה בורקס שיצא מהתנור חיים שלי. איזה חיים שלי? אומרת לך, תאכל, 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 מאמי. איזה משם, איזה תאכל. אני בת... איזה תעני, אתה משחק אותה צדיק, יאללה, תאכל. לא, אני קיבלתי! שום קיבלתי פה, אף אחד לא קיבל כלום, תאכל. אתה כזה יודע, אתה אומר לה, אתה מצחק אותה עכשיו וזה, אבל אתה רואה את הבורקס עם הסום סום למעלה ואתה רואה איך מרחו את הביצה ככה. נהייתי רעב, לא משנה. איך אני אעמוד בבורקס? אתה אומר, טוב, אני אתענה מחר. אומר הקדוש ברוך הוא, דע לך, יש לך מידה רעה, אתה תאוותן, אתה מסוכן. אתה רואה בחור? מה אתה צריך? דבר אליי, כמה? לא, רק 10. עזוב, אין לי את ה-10, אני יש לי מילה, אני גבר. אין לי 10,000 יש לי, מחר אצלך. עובר לילה, מה קורה לו? מתקרר. מכירים את זה? מכירים? בלילה רצה לעזור לו, עובר הלילה, מכניס לו דמיונות עכשיו עץ הרע, מה אומר לו? זה, הוא יסיק, כמו שהוא ביקש לך, ביקש מכולם, תן לו 200 מספיק, לא. מגיע הבוקר, אומר לו, אחי, שמע, בדקתי את העניין של הקופה, חשבתי שיש לי אלפייה פנויה. אבל גיליתי שרק 400 ממנה יכולים ללכת אליך. אומר הקדוש ברוך הוא, אתה את המילה שאתה נותן צדקה ואתה מצטער, דע לך יש לך מידה רעה, אין לך מילה, אין לך עניין בעולם. אל תבטיח! אתה לא יכול לקיים? אל תבטיח! בא לך לעשות, תעשה עכשיו, שמה תתחרט ותיכלל בתוך אלה שיש במידות רעות. נדר להתענות, נדר לתת צדקה, נדר לבוא לשיעור תורה, והתחרט, הרי הוא נחשב בתוך אלה שיש במידות רעות ואיבדו עניין בעולם. אף אחד לא יאמין בך, אף אחד יותר לא יקשיב לך, אף אחד לא יספור אותך, כי אתה לא ספרת את עצמך.